בולט? האנימציה. יש לו סימן יש של לו את החור כזה, את החץ, את הברק הזה. זה כמו הברק של בולט. כן. וואי, בטח בגינה היה עפה, משחררים לא, אותה. אני לא משחררת אותה. וואלה? לא, קומה ראשונה. עכשיו אחת תאולה אני לא בטוח. משחררת אותה בכלל. פה זה, חוץ מהבית, זה המקום וואי, הראשון. אז איפה היא תוציא מארץ? אני דרך רצה אגב, היא איתה, מאוד הולכת מזכירה את איתה. לונה באנרגיה. אבל שלי זאת יותר אתה אומר לה שהיא אגרסיבית. יושבת. לא, שלי קצת יותר אגרסיבית, היא גם הכפות רגליים שלה. אתה לא מבין, אני חשבתי הלכה לרגל. וואלה. הכל היה לה נפוח, ציפורניים לא היו לה, נשבר או שרק... נשבר, ממש, ככה. איזה די, קפיצות. שבר מורכב כאילו, איזה פאסה. נשבר. איך היא קופצת על הרגל כאילו? היא הייתה עם כמה זמן קיבוע, כבר? היא הייתה חודש וחצי ככה, עם קיבוע, עם ערב בבית. איך היא הלכה בזה? היא לא הלכה, היא מוציאה אותה, פוצצתי אותה עד שהיא מדדן שלו. כן. כאילו ככה. תראה מי